מכובדיי, ראש עיריית רמת גן, מר ישראל זינגר, הגברת אלנה גלזר, הגברת טובה בן דוב, נשיאות כבוד של ויצו העולמית, הגברת גילה אושרת, יו"ר ויצו ישראל, גברת אורנה ברביבאי, יו"ר מגבית ויצו ישראל, יושבי ראש הנהלות ויצו ישראל, ויצו העולמית, תורמים, מתנדבות, מתנדבים, קהל נכבד, מכובדיי כולם. בחודש יולי האחרון נפגשתי עם הגברת פרופסור רבקה לזובסקי, יושבת ראש ויצו העולמית במשרדי בתל אביב. זאת הייתה אחת מהפגישות הראשונות שערכתי כשר הרווחה והשירותים החברתיים. פגשתי אישה נחושה, חדורת מטרה, מלאת רגש, אשר מסייעת להפוך את ויצו למוסד מרכזי בחייהם של כה רבים במדינת ישראל. אני נרגש כעמוד כאן הערב, מוקף במובילות של שינוי חברתי במדינת ישראל. ההתכנסות החגיגית כאן מראה לא רק מה יכולתה של עוצמה ויוזמה נשית, אלא גם כיצד רוח ההתנדבות, הנתינה, ההדדיות, עוברת בירושה מדור לדור ומתחזקת ככל שהשנים עוברות. כל אחת ואחד מהיושבים הערב באולם הזה מחויבים בנימי נשמתו לרווחת כלל האוכלוסייה בחברה הישראלית. אתם עוזרות לנו להפוך לחברה ערכית, איכותית ושוויונית יותר. ויצה הייתה ועודנה חלוצה של ממש ונותרה חלק מרכזי בשמירה ובחיזוק של חוסנה של החברה הישראלית. ויצו מסייעת בשיפור רווחתן של אוכלוסיות רבות בקשת רחבה של שירותים לכל שכבות האוכלוסייה. ויצו, משרד הרווחה והשירותים החברתיים פועלים בשיתוף פעולה מלא מזה שנים רבות בתחום מעונות היום, פתרונות חוץ ביתיים לילדים ונוער בסיכון, פנימיות לילדים בכפרי הנוער של ויצו, פנימיה טיפולית לילדים פוסט-אשפוזיים, מקלטים לנשים מוכות ומרכזים לטיפול באלימות. טיפול בנערות במצוקה ובסיכון ועוד בתחומים רבים. מאז 1920 ועד היום עוזרת ויצו לעזור לנו, לעזור להם, לפעוטות, לילדים, לבני הנוער והקשישים שזקוקים לנו מדי יום ביומו וברגעים הקשים ביותר. בחלק מפרסומיה כותבת עמותת ויצו כי היא מחבקת את החברה הישראלית בשתי ידיים, ביד אחת היא מטפלת, משרתת, מסייעת ותומכת, בעוד בידה השנייה היא נלחמת, נאבקת ומתמודדת למען הילדים, הנשים, הקשישים, העולים החדשים ולמען כל מגזרי החברה בישראל. לא יכולתי לומר את זה טוב יותר. ויצו היא אכן החוט השזור לאורך ההיסטוריה של העם היהודי בעת המודרנית של מדינת ישראל, והיא חלק מכונן ומניע בתהליכים רבים בכל תחומי החיים. אני רואה חשיבות גדולה ביצירת מהפכה בטיפול באלימות נגד נשים, ובכלל זה באלימות בתוך המשפחה. אלימות נגד נשים הינה טרור חברתי שצריך להיאבק בו, והנחיתי את מנכ״ל משרדי כבר בחודש שעבר להגביר את התאום האופרטיבי. התאום האופרטיבי בין משרדי למשרדי המשטרה, לגורמי הרווחה, בדגש על נשים בסיכון, על רקע אלימות במשפחה, ההנחיה שגורמי הרווחה והביטחון החלו מטמיעים בתקופה הנוכחית. הצלחתה של ויצו במאבק באלימות בתוך המשפחה ובטיפול בה הינה עובדה בשטח, וזאת בהפעלת מרכזים למניעה ולטיפול באלימות במשפחה בשיתוף משרד הרווחה ובהפעלת מקלטים לנשים נפגעות אלימות וילדיהם ברחבי הארץ. הנחיתי את צוות לשכתי לפעול לקביעת סיורים וביקורים במרכזים אלה ואחרים. אני מתחייב מעל במה זו להמשיך ולשמר את הקשר האמיץ ואת המחויבות ההדדית ארוכת השנים בין משרד הרווחה לארגון ויצו, ואף לחזק את שיתופי הפעולה בעתיד.
לרווחתם של האוכלוסיות המוחלשות בישראל. תודה רבה, והמשך ערב מוצלח. תודה רבה.